גלי מעצרים קוראים לזה, גל מעצרים. שאתה נכנס לכפר ופשוט עוצר את כל מישהו בן 16 ומעלה. עד 70, לא יודע. כל מי שטיפה נראה לך יותר מילד. אחת הדוגמאות שזכורות לי מאוד טוב, זה במבצע ברמאללה. המבצע שבעצם הורדנו לגמרי את המוקטה. מה שעשינו שם, זה גם אספנו נשק. אבל בעצם כל, שם זה הפקודה, כמו שהרבה פעמים אחרות זה הפקודה. כל מי שהוא מעל גיל 16 או מעל גיל 15, אתה פשוט אוסף אותו. וגם כן, מביא אותו החוצה. וכשאתה יוצא החוצה כאילו מחוץ לרמאללה, כל פעם אתה עושה, היו ממש אוטובוסים. וכשאתה יוצא החוצה להביא אותם עם הג'יפ או משהו כזה, אז אתה רואה תמונה שהיא מאוד לא נעימה. אתה רואה אנגר, שני אנגרים ענקיים אני חושב שהיו שם. שהם פתוחים בצד אחד שלהם, זאת אומרת יש בעצם גג מפח ומסביב רשתות ובפנים מאות, זאת אומרת אני לא, כמה מאות של פלסטינים. חלק אולי קשורים למשהו, וחלק אולי החזיקו נשק, חלק אולי שוטרים פלסטינים, אבל בעצם עצרנו כל מי שהוא מעל ילדון, אז מעל ילד, אז גם המון המון תמימים, ואתה... א', זו תמונה מאוד לא יפה לראות את זה. ואתה מבין שפשוט עצרו כל זכר בעיר או באזור הזה. גם אתה בתור חייל, אתה מקבל מתחם ואומרים לך, אתה עובר בית בית, וכל נשק שאתה רואה אתה אוסף, ובאמת יש חלק מהבתים שיש נשקים, בדרך כלל עם כאילו בית של שוטר או משהו כזה, ואתה אוסף את הנשקים, וכל זכר שאתה רואה אז אתה גם אוסף. אני חושב שזה גם מאוד קשור לאיך שאתה כלוחם, כאילו אני חושב שלא שאלנו את עצמך, כאילו חוץ מזה שזו תמונה לא יפה, ואתה מבין שזו תמונה לא יפה, אני חושב שגם זה מאוד קשור לזה שאתה כלוחם לא, זאת אומרת כנראה גם הצבא רואה את הדברים כמו שלוחמים קטנים רואים את זה, כי אתה כלוחם לא מבדיל בין אזרח פלסטיני למחבל, כולם מחבלים.